בתורה למד ג' בליקוטי מורן חלק ראשון, אז רבנו אומר שם כמה יסודות מאוד גדולים. אחד מהדברים, רבנו אומר שיש כזה מושג שנקרא אהבה שבימים. מה הכוונה? מה זה אהבה שבימים? זה אהבה שאנחנו יכולים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בתוך הימים. ורבנו מסביר שבאמת כל יום ויום זה דרך ומלבוש שהקדוש ברוך הוא עשה צמצום ביום הזה שדרכו אפשר להתחבר אליו. לפעמים זה, באופן כללי זה על ידי התורה והמצוות. זאת אומרת שככל שאדם זוכה יותר להתגבר על היצר הרע של המידות הלא טובות, אהבות העולם הזה, הוא זוכה לקבל את האהבה שבימים, להרגיש בתוך היום, בתוך היום יום הוא זוכה להרגיש את האהבה של הקדוש ברוך הוא. ואז רבנו מסביר שם שלמעשה מבריאת העולם כל הימים נבראו לכל הנשמות, ולכל נשמה, לכל יהודי יש איזה צמצום כל יום שברגע שהוא זוכה להתגבר עליו, הוא זוכה לקבל את האהבה שבימים. זאת אומרת שהמושג הזה זה האהבה שלנו עם הקדוש ברוך הוא שיכולה להתגלות לנו על ידי התורה, המצוות, מעשים טובים. אז האדם יכול לגלות את האהבה הזאת ואז הוא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. בהמשך רבנו אומר, אבל יש אהבה יותר גבוהה מאהבה שבימים וזה אהבה שבדעת. ככה רבנו קורא לזה אהבה שבדעת. ורבנו מסביר שאהבה שבדעת זה אהבה שיש בין הקדוש ברוך הוא לכל נשמות ישראל שהיה לפני בריאת העולם. בריאת העולם למעשה זה בריאה של העלמה והסתרה, כי הקדוש ברוך הוא ברא בעולם את היצר הרע, ברא את המידות, ברא את המידות הלא טובות, את היצר הרע, ואנחנו מתמודדים איתם. יש אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא שהייתה לפני בריאת העולם, ככה רבנו מובא, וזה מדרש שבעצם הנשמות נבראו לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם וברא את הנשמות שלנו. הרב כותב באחד התפילות, הרב כותב מתי זה היה שהוא ברא את הנשמות, בתת וב באב, ט"ו באב לפני בריאת העולם. ט"ו באב לפני בריאת העולם זה 40 יום לפני כ"ה באלול, וזה מה שכתוב בגמרא, ש-40 יום לפני שהוולד נוצר מכריזים בשמיים בת פלוני לבן פלוני. אז 40 יום לפני כ"ה באלול הכריזו בשמיים בת פלוני, כל נשמות ישראל, לבן פלוני לקדוש ברוך הוא, ואז התגלתה האהבה שרבנו קורא לזה אהבה שבדעת. כשמתגלה שהאהבה שבדעת זה שובר את כל המחיצות, את כל כל המסכים שאדם נמצא, זה שובר ברגע אחד. מדוע? כי זה אהבה שמטבעה ומהותה הרבה יותר גדולה מכל ההסתרות של העולם, מההסתרות של העולם הזה. לכאורה רבנו אומר שאת האהבה שבדעת אי אפשר לגלות בעולם הזה, כי זה לא ממין העולם הזה, זה אהבה ששמורה לנו לעתיד לבוא, אחרי שיבוא משיח צדקנו והעולם יתוקן, אז נתחיל לקבל ולהשיג את האהבה שבדעת. אז לכאורה, לפי דברי רבנו, משמע שאין לנו קשר עם אהבה שבדעת עכשיו. אין עכשיו, כרגע, במציאות שלנו היום אין את הקשר, אבל מיד רבנו בעצמו אומר, ואפשר לטעום מאהבה שבדעת. רבנו לוקט את הלשון שאפשר לטעום, הכוונה שרבנו אומר, רבנו אומר את זה בלשון משל, לא לאכול, הכוונה לא להשיג את זה בשלמות, אבל ניצוצות של אהבה שבדעת, אדם יכול לקבל גם בעולם הזה, גם בבחינה שבעולם הזה. השאלה, איך אפשר לקבל את האהבה שבדעת? בדעת. איך אפשר לקבל ניצוצות של אהבה שבדעת? וצריך לדעת שלקבל ניצוצות מאהבה שבדעת זה דבר גדול מאוד. למה? מדוע? כי ברגע שהאדם מקבל את זה, אחר כך זה מסתלק. אבל הרשימו, הזיכרון, הרושם שנשאר בנפש נותן לנו את כל הכוח להתמודד, את כל ההתמודדויות של העולם הזה. כי היצר כל הזמן מפתה אותנו. מפתה אותנו לתאוות העולם הזה, הצלחות העולם הזה, כבוד, גאווה, מלא דמיונות יש בעולם הזה, והוא מפתה אותנו כל הזמן, בלי הפסקה. אנחנו יכולים להגיד, אנחנו יכולים למסור וללמוד 3 שעות דרשה, פשט, רמז, דרש, סוד, את כל הסודות של הדמיונות של העולם הזה, 10 דקות אחרי זה אנחנו בלויים בתוך זה. זה כל כך עוצמתי, העולם הזה הוא כל כך עוצמתי, שאחרי שאנחנו מדברים ומתפללים ועושים את כל מה שביכולתנו,
אותנו, דקה אחרי זה, 10 דקות אחרי זה הוא כבר תופס אותנו. האדם יכול לדבר, למסור, ללמוד או למסור שיעור בגודל מעלה של שמירת העיניים. איך שהוא יוצא לרחוב 10 דקות אחרי זה, זה תוקף אותו כאילו קיבל פתקה משמיים שיש 100 מטר, ואחרי 100 מטר הוא יצטרך למסור דוח על כל מי שהלך ברחוב. אז אחרי הוא מסתכל, רק בגלל שהוא מפחד מהדוח הזה. אז זה כל כך חזק, כל כך עוצמתי. אומר רבי נתן בלקוטי הלכות על התורה הזאת, אם אדם זוכה לקבל את האהבה שבדעת, ניצוצות מהאהבה שבדעת, זה נותן לו כוח לכל המלחמות האלה. למה? מה הסיבה? כי זה מזכיר לאדם בהרגשה, לקבל את זה בלב, זה מזכיר לאדם כמה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא וכמה שטות העולם הזה. וזה, אחר כך זה מסתלק. ברגע שמקבלים את זה, אדם לא רוצה את העולם הזה. אדם עכשיו, זה רק דוחה אותו כל העולם הזה. כל התאוות של העולם הזה דוחות אותו באותו רגע. אבל ברגע שזה מסתלק, המלחמה חוזרת. אבל הרשימו שנשאר בנפש נותן לנו את הכוח לעבור את כל המלחמות של העולם הזה ולהתמודד עם זה ולהסכים שיהיה לנו את היכולת לסבול את הצער, כי זה באמת צער. התאוות משגות את האדם, המידות הלא טובות משגות את האדם, והאדם עכשיו מישהו ביזה אותו. ואז בא איזה חבר ומזכיר לו, עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק. נניח שהוא מקבל את זה, נניח שהוא מוכן לקבל את זה. לא תמיד אדם מוכן לקבל את זה. נניח שהוא מוכן לקבל את זה, באותו רגע שהוא שותק, יש צער יותר גדול מזה? מה הוא רוצה כרגע? הוא כרגע רוצה לעזור לאותו יהודי שביזה אותו, מצד מידת החסד שיש בו, לעשות לו את התיקון הכללי, להביא אותו למקום שכולו טוב. ועכשיו הוא מרגיש שזה כל מה שהוא רוצה לעשות. אבל החבר שלו אומר לו, אתה זוכר שעיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק? תודה. אתה זוכר שעיקר התשובה ישמע... איזה צער זה בנפש שמישהו מבזה אותנו ואנחנו צריכים לשתוק לו. או בשאר כל המידות. מה נותן לנו את הכוח? אומר רבי נתן בלקוטי הלכות שכל מה שנותן את הכוח לאדם להתמודד עם כל זה, שאדם נזכר באהבה שבדעת. האהבה שבדעת זה מעלה אותנו, ברגע שמקבלים את זה, זה מעלה את האדם מעל כל מציאות העולם הזה. והאדם רואה, אז האדם רואה, הכוונה רואה, מרגיש בלב, לא מבין בשכל, מרגיש בלב, כל כך טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, אני מוכן לסבול את הכל, ובלבד שאני לא יפסיד את האהבה הזאת לעתיד לבוא. זה הכוח של האהבה שבדעת. יוסף הצדיק 17 שנה גדל אצל יעקב אבינו, היה לו את הרבי הכי טוב בעולם. שם קיבל יסודות מאוד גדולים של אהבה שבדעת. אחרי שהוא קיבל את זה, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך עכשיו תילחם על אהבה שבדעת. איך תילחם? היה בן 17, שנה שלמה, הקליפה הכי גדולה בעולם, בתאווה הידועה, מנסה לפתות אותו, וכתוב, הפיתויים של הבוקר זה לא היו פיתויים של הלילה, ולמחרת כבר פיתויים חדשים לגמרי. היא ידעה את כל הסודות של הכישופים, התאומה, איך לעורר את התאווה. עכשיו, הוא עבד שלה, מה היא לא עשתה? מה נתן לי יוסף כוח לסבול את זה? זה רק מכוח אהבה שבדעת, שהוא ידע כמה טוב להיות עם הקדוש ברוך הוא, וזה נתן לו בעצם את כל הכוח של המלחמה. כתוב, אנחנו אומרים את זה בתיקון הכללי, במזמור קופי, עינו בקבר רגלו, ברזל בא נפשו, עד מתי? עד בדברו. הקדוש ברוך הוא נתן לו שנה להצטרף בניסיון הזה. אומר הרמ"ד ואלי, שהיה תלמיד חבר של הרמח"ל, הוא כותב, הרמ"ד ואלי כותב על הפסוק הזה, עינו בקבר רגלו, ברזל בא נפשו. הוא אומר, מה זה עינו בקבר רגלו? בכלב זה אותיות כלב. היה לה את הקליפה של הכלב, זה הקליפה להכניס את התאווה בתוך הלב, כולו לב, כלב זה כולו לב, זה הקליפה הכי חזקה, וזה כל כך צייר אותו, עינו וכבל רגלו, רגלו זה הנקודה של התיקון הברית, עינו וכבל רגלו, קליפת הכלב עינתה אותו, שנה שלמה ישרה אותו, עד כמה? עד בא ברזל בנפשו, זה הגיע, הצער שיוסף עבר, זה הגיע לנפש שלו, עד מתי? עד את בו דברו, עד שהקדוש ברוך הוא לא גזר, זהו נגמר, לא עבר הניסיון הזה, שום דבר אי אפשר היה לעשות, עד את בו דברו. מה נתן לי יוסף את הכוח לעמוד ולהחזיק מעמד? האהבה שבדעת שהוא קיבל מיעקב אבינו. אומר רבי נתן בלקוטי הלכות, שאת האהבה שבדעת רק הצדיק האמת יכול להמשיך לנשמות ישראל. כתוב בלקוטי הלכות, רבי נתן כותב ש...
הצדיק הוא בחינת ממוצע קודם הבריאה לאחר הבריאה. הרב כותב על זה, על הדיבור הזה, הרב הרבה פעמים מזכיר את זה, שהצדיק כלול בכתר דאק. עכשיו באמת אנחנו לא מבינים מה זה כתר דאק, ואנחנו לא מבינים מה זה להיות ממוצע בין הקודם הבריאה ולאחר הבריאה, אבל בדרך אגב הרבה שאלו אותי, הם תמאים על הדבר הזה שהרב אמר שהצדיק האמת כלול בכתר דאק. הם אמרו לי, איפה שמענו כזה דבר שצדיק כלול במקום כל כך גבוה? כתר דאק זה נקרא שורש כל העולמות, שורש כל הבריאה. איפה שמענו כזה דבר? אז יש שתי תשובות לזה. ברוך אתה אדוני מלך העולם שהכל נהיה בדבר. אז יש שתי תשובות. דבר אחד, אפשר להגיד בתמימות ופשיטות, אם הרב אמר אז הוא השיג את זה, בסדר, אז יש לך קושייה, אבל הוא השיג את זה. אבל באמת במקרה הזה יש ספר שנקרא נהר שלום, של גדול המקובלים בדורות האחרונים, הרשש, שידוע שלא היה מישהו שחידש בכתבי הארי ובסודות הכוונות והתפילות והייחודים כמו הרשש. בנהר שלום, בדף למד ג', הוא כותב שם, והצדיק משיג את כתר דאק. כתוב שם במפורש. אז לכן צריך לדעת שהחידוש הזה של הרב, זה כתוב במפורש, החידוש הזה שהצדיק האמת הוא כלול בכתר דאק. אבל אם נשאל, הרי אנחנו לא מבינים כלום. מה אנחנו מבינים? מה זה כתר דאק? אנחנו, ככל יותר, אנחנו מבינים כמה סוכר יש בקפה. להשיג השגות, מה קורה בכתר דאק? מה לנו ובכלל הדברים האלה? הצדיק הוא ממוצע בין קודם הבריאה לאחר הבריאה. אומר רבי נתן, נכון, אנחנו לא מבינים את כל הדברים האלה. מה אנחנו כן יודעים? הצדיק יכול להעיר לנו את האהבה שבדעת. שורש ההערה לנו של האהבה שבדעת, זה בעצם בא מהצדיק. וצריך לדעת, צריך לדעת יסוד מאוד גדול בדבר הזה. רבי נתן כותב את זה בלקוטי הלכות, וזה כתוב הרבה בספרים הקדושים. כל התשובה שנעשית בעולם, למעשה כל בעל תשובה, וכל הדור זה בעלי תשובה, רק כל אחד בא ממקום שלו, האדם לא יכול לחזור בתשובה בשום פנים ואופן, בפרט לא בדור שלנו, אלא אם כן הוא קיבל ניצוץ מאהבה שבדעת. מה זה הניצוץ הזה? משום מקום, האדם משום מקום פתאום מקבל בתוך הלב הרגשה כזאת, והנשמה נזכרת במה שהיא יודעת. הנשמה למעשה נזכרת, כי כל נשמה יהודית הרי הייתה שם, חוותה את זה, וכתוב בזוהר, לפני שהנשמה באה לעולם, אז הקדוש ברוך הוא מזכיר לה את האהבה שבדעת, מראה לה את המקום שלה בגן עדן, מראה לה את כל התענוגים, ואז הוא שולח אותה לעולם הזה. הבעיה שאיך שהתינוק בא לעולם, למה הוא צועק? אתם יודעים למה הוא צועק? כי הוא, באותו רגע הוא זוכר, לקחו לי את האהבה שבדעת. בזמן העיבור הוא עדיין יש לו את האהבה שבדעת, זיכרון מזה. ברגע שהוא נולד הוא שכח את זה. שכחנו את זה, אז כל אחד הולך כבר לדמיונות של העולם הזה. מה שבעצם מוכתב מששת ימי בראשית לכל בן אדם לעבור. בשלב מסוים, שהקדוש ברוך הוא רוצה להחזיר את הבן אדם אליו, מה הוא עושה? הוא לא צריך סמינר. לא צריך רבנים שידריכו אותו. איפה שבן אדם נמצא, לא משנה איפה הוא נמצא, איפה שהוא נמצא, הוא נתן לו ניצוץ אחד של אהבה שבדעת. רק ניצוץ אחד. שתי ניצוצות, האדם היה כבר אף באוויר, אז אי אפשר לתת לו שתי ניצוצות. מספיק ניצוץ אחד. פתאום האדם עכשיו היה בשיגעון הכי גדול, בתאוות, ולא שנה, ולא שנתיים, ולא שלוש שנים, כמו שאנחנו יודעים. ופתאום, כשהוא מקבל את הניצוץ הזה, מה הוא עושה? הוא לא מבין בכלל מה הוא עושה, הוא רץ לאיזה בית כנסת, לאיזה כולל, הוא פוגש איזה יהודי, הוא אומר לו, תגיד לי, איך מתקרבים לקדוש ברוך הוא? איך מניחים תפילין? מה זה תלית? שים עליי את התלית, זרוק עליי את התלית. הוא רק רוצה, רק בכיסופים נוראים להתקרב לקדוש ברוך הוא. כל זה צריך לדעת, כל בעל תשובה זה ניצוץ אחד שקיבל מאהבה שבדעת. זה נותן לנו את הכוח אחר כך כל החיים להילחם את המלחמות של העולם הזה רק מהזיכרון של הניצוץ הזה. הוא מסביר רבי נתן, מדוע? מכיוון שזה מעין תענוגים העליונים. זה מעין התענוג דלעילה. וברגע שהנשמה מקבלת, היא מיד נזכרת בכל, היא מיד נזכרת בכל. עכשיו, איזה תאווה או איזה פיתוי של העולם עומד מול הניצוץ הזה? אין שום דבר. פעם סיפרנו, לפני כמה שנים שאל אותי, זה ידיד שלי, הוא היה אדם מאוד מצליח במיאמי, היה איש עסקים מאוד מצליח שם, ויום אחד הוא מספר לי, הוא אומר לי, יש לי איזה שאלה לשאול אותך. אמרתי לו, מה? הוא אומר לי, תראה, אתה יודע איך אני חייתי במיאמי, היה לי מרצדס ספורט ליד הבית, כל יום
בארבע וחצי אני חוזר מהעבודה, עד חמש וחצי נח, מתקלח, אוכל קצת עם אשתי, בשש קבוע. הוא ישראלי, הוא יהודי, העם היהודי אוהב קביעות. שחרית, מנחה ערבית. אם לא שחרית, מנחה ערבית, אז בשש נוסעים כל יום. אמר לי, ביום ראשון המועדון הזה, ביום שני הפאב הזה, קבוע. שנים, הם היו חבורה שם. אומר, יום אחד, כהרגלי בקודש, אני נוסע, אני רץ למרצדס, אני נוסע למועדון שאני צריך להגיע, אני מגיע לזה, מגיע לכיכר במיאמי. מי שמכיר את מיאמי, זה הכל כיכרות שם. מגיע לכיכר במיאמי, אומר, אני צריך להמשיך ישר. מה אני עושה? הוא אומר, אני לא יודע למה. אני מסתובב, חוזר הביתה, חזרתי לארץ, חזרתי בתשובה. אמרתי לו, אז מה השאלה? הוא אומר, מה קרה לי בכיכר במיאמי? זה השאלה. אמרתי לו, זה נקרא הניצוץ של אהבה שבדעת. קיבלת שם את הזה, ברגע שאדם מקבל את זה, הוא בכלל לא מבין מה הוא עושה. הוא עושה את הכל על פי הניצוץ הזה. זה לא יעזור שום דבר. אין כוח בבריאה. לפני כמה חודשים סיפר לי, זה בחור ישיבה, הוא לומד באור החיים, אצל הרב אלבז בירושלים. הוא אומר לי, אתה יודע, אני משיא התאוות של העולם הזה, פתאום יום אחד רצתי הביתה, לקחתי תיק, עליתי לישיבה של הרב אלבז, התחלתי ללמוד שם. אומר, אחרי חצי שנה, יום אחד אני מסתכל במראה, פתאום אני רואה שיש לי זקן, יש לי פאות, כיפה. אומר, אני מסתכל במראה, אני שואל, מי זה? מי זה הבן אדם הזה? הוא קיבל פתאום איזה פלש כזה מה... בעצם, איך הגעתי לפה בכלל? כל זה, זה נקרא הניצוץ של האהבה שבדת. והשורש של זה, זה למעשה הצדיק. הצדיק נמצא באהבה שבדת, זה נקרא שהוא בקטר דאק, נמצא ממוצע של קודם הבריאה ולאחר הבריאה, והוא למעשה ממשיך לנו את הניצוצות האלה. כי אם נשאל, כולנו יודעים את זה, וברוך השם, זה המהפכה האמיתית של הדור שלנו, זה, באמת המהפכה האמיתית של הדור זה התשובה. אתם יודעים כמה בעלי תשובה יש ב-45 שנה האחרונות? במדינת ישראל, לא בכל העולם, רק במדינת ישראל. יש בערך 2 מיליון בעלי תשובה. זאת אומרת, 30% מעם ישראל חוזר בתשובה. שימו לב, זה דבר מעניין. התופעה הכי עוצמתית, הכי עמוקה, הכי פנימית, ולא מדברים על זה בכלל. בתקשורת לא מדברים על זה. על כל הנושאים בעולם מדברים בתקשורת, את זה בכלל לא מדברים. מישהו שאל אותי, למה לא מדברים על זה? אמרתי לו, זה מה שכתוב בגמרא, משיח בא בהיסח הדעת. עושים לכולם היסח הדעת, ובינתיים הקדוש ברוך הוא מחזיר את כולם בניצוצות האלה בתשובה. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, מה הזכות שלנו לקבל את זה? בוודאי שיש חשבונות נסתרים שאנחנו לא יודעים אותם, יש דברים נסתרים שאנחנו לא יודעים אותם, למה בן אדם זוכה לקבל את זה, אבל יש כמה נקודות שאנחנו כן יודעים. ואחד הדברים זה שהצדיקים שהם בבחינה הזאת של צדיק האמת, הם יכולים להמשיך עלינו את הנקודה הזאת. אז מה הזכות שלהם להמשיך לנו? במה הם זוכים להמשיך לנו את זה? כי הם באים לקדוש ברוך הוא אומר, תחזיר את עם ישראל בתשובה. מה הקדוש ברוך הוא אומר להם? איך אני אחזיר אותם בתשובה? תסתכל לכם מתנהגים. איזה זכות יש להם להחזיר אותם בתשובה? כתוב בספרים הקדושים דבר נורא. אז כשהצדיק רואה שאין זכות, מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תן לי איסורים. הקדוש ברוך הוא אומר, למה שאני אתן לך איסורים? הוא אומר, אני רוצה איסורים, אני רוצה להזדכך, תן לי איסורים. הקדוש ברוך הוא אומר, אבל אתה לא מגיע לך איסורים. הוא אומר, נכון, לא מגיע לי, אבל אני רוצה. וכתוב בגמרא, שרבי יהודה הנשיא שמע מה גודל מעלת האיסורים, אז הוא ביקש 13 שנה של איסורים. הגמרא מספרת את זה, הוא ביקש 13 שנה. הקדוש ברוך הוא מקיים בצדיק, רצוני רב יעשה. אם הוא מבקש, הוא רוצה להזדכך, הוא מקבל. אחרי שהוא מקבל את האיסורים ועובר את כולם ומקבל את זה באהבה, הוא בא לקדוש ברוך הוא ואומר לקדוש ברוך הוא, מגיע לי איסורים? הוא אומר, לך מגיע איסורים? לך מגיע כל הגן עדן שבעולם. אתה צדיק יסוד עולם, מה זה? הכל מגיע לך. הוא אומר, אבל נתת לי איסורים. לא מגיע לי, ונתת לי איסורים. אומר, נכון, אתה ביקשת. אומר, נכון, אני ביקשתי, והסכמת לבקשה הזאת. נתת לי, למרות שלא מגיע לי, נתת לי איסורים, למרות שלא מגיע לי. עכשיו תחזיר אותם בתשובה, אפילו שלא מגיע להם. ואז הוא חייב להחזיר אותם. הצדיק מתפלפל עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא הנהגה שהיא מעל שם הוויה.
זה התפילה בבחינת דין, שהצדיק עושה דין עם הקדוש ברוך הוא. מה עושה דין איתו? הוא אומר איתו, עושה איתו חשבונות. הוא אומר, לי לא מגיע איסורים, ונתת לי איסורים, נכון? זאת אומרת שיש לך הנהגה כזאת, גם כשלא מגיע לפי הדין. הוא אומר, כן, ואז הוא אומר, תחזיר אותם בתשובה. כל התשובה באה בעצם מהמסירות נפש של הצדיק לקבל עבורנו איסורים, מזה נעשה כל התשובה בעם ישראל. אומר הרמח"ל, בספר שנקרא, במאמר שנקרא קינת השם צבקות, מאמר מאוד מאוד נורא, המאמר הזה של הרמח"ל, והוא אומר, והצדיקים, צדיק האמת, ממשה רבנו, כולל משה רבנו, הוא אומר, גם למעלה, גם למעלה, מקבלים על עצמם איסורים להחזיר אותנו בתשובה. מה זאת אומרת שמקבלים למעלה איסורים? אנחנו לא מבינים, אין לנו הבנה, כי זה לא מושגים שעלינו להבין מה קורה בעולמות העליונים, הרוחנים. אבל אומר הרמח"ל, משה רבנו לא מקבל את השכר המגיע לו, שוודאי שמגיע לו כל השכר שבעולם, הוא לא מקבל את זה, כפי מה שמגיע לו, כדי להמשיך חכמים עלינו. וכך כל הצדיקים, כל צדיק האמת, לא מוכן להיכנס למקומו, לא מוכן לקבל את התענוג ואת השכר הנצחי בשבילנו. על זה יש סיפור ידוע, אולי אפילו מכירים קצת את הסיפור הזה, שבספר, שפעם היה נקרא ימי שבחי המערכו, רבנו חיים ויטל, עכשיו קראו לזה, במהדורות המתקדמות שיוציאו בשנים האחרונות, קוראים לזה ספר החזיונות של המערכו. אז המערכו מספר שם, בספר החזיונות, שפעם אחד הוא היה בחזיון, הוא ראה שהוא בגן עדן, הסיפור שלהם, אבל הוא היה בגן עדן, הוא ראה איזה בית באוויר, עומד באוויר עם מדרגות, הוא עלה, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא מעביר שיעור תורה. הוא רצה לברוח מרוב בעלה. הקדוש ברוך הוא אמר לו, בוא כנס, זה המקום שלך פה. פה, אחרי 120 שנה, אתה תגיע למקום הזה. ואז הוא נכנס, הוא שמע שיעור מהקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אמר לו, עוד לא הגיע הזמן שלך להיפטר מן העולם, אתה חוזר לעולם הזה. ואז הוא ראה לידו, איפה שהוא ישב, והקדוש ברוך הוא אמר לו, זה המקום שלך, הוא ראה שהמקום ריק. אז הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, של מי המקום הזה? אז הוא אמר לו, זה של שמואל הנביא. אז התפלא מאוד, המערכו התפלא מאוד, שאל את הקדוש ברוך הוא, ואמר לו הקדוש ברוך הוא, למה, אם כך, למה המקום ריק? שמואל הנביא כבר נפטר לפני 4 שנים. אז הוא אמר לו, הקדוש ברוך הוא אמר למערכו, אמר לו, שמואל הנביא נשבע שלא נכנס למקום שלו עד שלא תהיה גאולה. שאל אותו, אז איפה הוא נמצא? הוא אמר, הוא הולך על חומות ירושלים, הלוך ושוב, ומתפלל על הגאולה של עם ישראל. אז זה סיפור של מה של קצת לקרב להבנתנו את מה שהרמח"ל, כל מה שהרמח"ל כותב, שהצדיקים מתפללים עלינו, והם ממשיכים לנו למעשה, הם ממשיכים לנו את הבחינה הזאת שנקראת אהבה שבדעת. אומר רבנו אר"י הקדוש, שמלבד שהצדיק הוא ממשיך לנו, יש עוד בחינה שאנחנו מקבלים את אהבה שבדעת, וזה בסוכות. בסוכות, כל הכוונות של הסוכה ושל הלולב, אומר רבנו אר"י הקדוש, זה להמשיך את האהבה שבדעת. זאת אומרת שאנחנו מרימים את הלולב כלפי מעלה, עד איפה הוא מגיע, הכוונה ברוחניות, עד איפה הוא פועל, כי זה מצווה, כל מצווה פועלת בעולמות רוחניים. עד איפה זה מגיע? אומר רבנו אר"י הקדוש, זה מגיע עד האהבה שבדעת. עד המקום שנקרא אהבה שבדעת, עד שמה זה מגיע. לכן אנחנו מושכים את זה 3 פעמים אל הלב בכל כיוון. למה 3 פעמים אל הלב? פעם אחת, הכוונה של פעם אחת, זה לגלות את האהבה הזאת ללב שלנו. פעם שנייה, לקבוע שהיא תהיה נצחית בלב שלנו. הפעם השלישית זה לקבל כוח, להילחם כל השנה כנגד היצר הרע מההערה הזאת של הלולב. עכשיו, למה לארבע רוחות השמיים? כי יש יהודים שנסעו למזרח, להודו, יש כאלה שנסעו לניו יורק, זה מערב, יש כאלה שנסעו לקייב, זה בצפון, יש כאלה שנסעו לדרום אמריקה או דרום אפריקה, זה בדרום. עכשיו אנחנו עושים את כל הכיוונים האלה להעיר לכל נשמה יהודית, לכל מקום שהיא נסעה בכדור הארץ. לכן הכוונות של 4 רוחות השמיים זה הכוונות הכי גבוהות שיש. לכוון ב4 רוחות השמיים זה לכוון לכל נשמות ישראל, לכל המצבים, לכל הבחינות, להמשיך להם מהמצוות הלולב, להמשיך להם את אור האהבה שבדעת. בלשון של רבנו אר"י הקדוש זה כתוב שזה מגיע, המקום הזה שנקרא אהבה שבדעת, בלשון הקבלה זה נקרא, ככה זה לשון הזוהר הקדוש וכתבי רבנו אר"י הקדוש, זה נקרא עד פלוגתא דסערי.
מה זה נקרא פלוגדת סערין? נלמד קצת קבלה. נלמד קצת קבלה. יש שבילים על הראש של עולם האצילות. עולם האצילות בדימוי, רבנו הרי מדמה אותו לדמות האדם, ויש שבילים. ויש שביל אחד מרכזי באמצע הראש, והשביל הזה, שם זה עולמות השכר, שם זה התענוג האינסופי שכל נשמות ישראל יקבלו לעתיד לבוא. בלולב אנחנו עולים עד הפלוגדה דסערי, אנחנו ממשיכים למעשה ניצוצות מהמקום הזה, שזה התענוג הנצחי שבין נשמות ישראל לבין הקדוש ברוך הוא, זה נמצא במקום הזה. המפרשים של רבנו הארי הם מאוד מאוד מתלבטים איך זה בדיוק בנוי. כשנכנסים לפרטים של הסוגיה הזאת, זו סוגיה מאוד מאוד מורכבת איך זה בדיוק בנוי. מדוע? כי יש לשונות סותרים. אז לא ברור, זה באמצע, זה בצד, זה מקיף, זה מאוד סתום. יש פירוש של הגאון מווילנה, היום זה היה היורצייט של הגאון מווילנה, אז אנחנו מקשרים את הגאון ואת רבנו. זה, הכי חשוב זה לחבר את נשמת הגאון עם נשמת רבנו. אתם יודעים למה? נגיד תכף דבר תורה בשמו, אבל למה? כי רבנו גילה, הוא אמר שהוא היה בחינת משיח בן דוד. כל השושלת של הבעל שם טוב, ורבנו בשלמות הכי גדולה, הוא היה בחינת משיח. עד שהוא אמר, בני ובן משיח אין חילוק, הוא היה משיח בן דוד. ואילו הגאון מווילנה כותב במפורש. זה מובא בכמה מקומות, אחד מהם זה ספר שנקרא כל התור, זה היה מתלמיד הגאון מווילנה, והוא כותב שמה, ושמעתי בפירוש מהגאון, שמאותו בגיל 20 הוא קיבל את נשמת משיח בן יוסף. אז הגאון מווילנה היה משיח בן יוסף, רבנו היה משיח בן דוד, לכן כל העבודה שלנו זה לעשות ייחוד של שתי משיחים. זה בדיוק יוצא בתאריך הזה. כי ביות ח' בתשרי זה היורצת של רבנו, ויות ת' בתשרי זה היורצת של הגאון, של הגאון. זה שתי ימים לעשות ייחוד של משיח בן דוד עם משיח בן יוסף. עכשיו במוצאי שבת נעשה הייחוד הזה בשלמות, של שתי המשיחים. אז אומר הגאון מווילנה, יש לו פירוש על הזוהר הקדוש, על מאמר בספרא דצניעותא, והוא מסביר שם את המושג שנקרא פלוגתא דסערי. ואומר הגאון מווילנה שלמעשה זה כתוב בגמרא, במסכת בבא בתרא, הגמרא במסכת בבא בתרא דף עין ד', שם הגמרא אומרת ויברא את התנינים הגדולים, זה בבריאת העולם, כתוב ויברא. אומרת הגמרא, מי זה התנינים הגדולים שהקדוש ברוך הוא ברא? אז הוא אומר לוויתן זכר ולוויתן נקבה. הקדוש ברוך הוא ברא, הם הנבראים הכי גדולים שאנחנו מכירים. אתם יודעים מה? אין נברא כמו הלוויתן. הלוויתן זה הנברא הכי גדול. מה? נזר. טוב, אנחנו עדיין לא יודעים, לא יודעים, אבל אני אגיד לך, מה שיודעים באלפי שנים האחרונות, מהמבול והלאה, לא יודעים מה היה לפני המבול, אבל יכול להיות שגם לפני המבול, כנראה שהלוויתן היה יותר גדול. בדרך אגב, סתם דוגמה, אתם יודעים מה הגודל של הלוויתן הכי גדול? כמה הוא שוקל? מה? אתה רק צריך לשאול איך מביאים לו אוכל. אתה יודע כמה הוא שוקל? רק להבין, הפיל הכי גדול בעולם שוקל בערך 5-6 טון. הפיל הכי גדול בעולם. הלוויתן הכי גדול שוקל 180 טון. פי 30, זאת אומרת, כך 30 פילים הכי גדולים בעולם, זה הלוויתן. פי 60. מה? פי 60, כן. לא, פי 30, כמו שאמרת. בוא נגיד, מפיל ממוצע, כן, זה פי 60, כי הוא 3 טון. אבל לקחנו את הפיל הכי גדול בעולם. אז לכן, כתוב במפרשים על פי הפשט, כי לכאורה, למה כתוב פסוק מיוחד ועברה את התנינים הגדולים? למה זה כתוב? זה חלק מבריאת הדגים. חלק מבריאת הדגים, לא צריך לכתוב. אז לפי הפשט, לפי הפשט זה שהם, בגלל שהם נבראים כל כך גדולים, אז התורה הגדירה, נתנה להם פסוק מיוחד לבריאה שלהם. אבל ודאי שיש בזה סודות בזה. ואומר הגאון מווילנה על הפירוש של ספרא דצניעותא, אומר כתוב בגמרא, ועברה את התנינים הגדולים, ברא אותם זכר ונקבה, סירס את הזכר והמית את הנקבה, ומלך אותה לעתיד לבוא. לזה. הגמרא שואלת, למה הוא עשה את כל זה? אז אומרת הגמרא, כי אם הם היו,
אם הוא לא היה מסרס את הזכר וממית את הנקבה, הם היו פרים ורבים, והעולם לא יכול להתקיים מהם. לכן הוא עשה את זה. שואלת הגמרא, אבל הוא סרס את הזכר, אז למה אתה צריך להמית את הנקבה? אומרת הגמרא, שאם הנקבה הייתה בחיים, אף על פי כן, מרוב הפריצות שלהם, ככה אומרת הגמרא, הם היו כן מזדקקים זה לזה, והם מביאים ולדות לעולם. לכן היה חייב להמית את הנקבה. שואלים המפרשים, בסדר, אז המית את הנקבה, הגמרא, סליחה, לא המפרשים, זו השאלה של הגמרא. המית את הנקבה, אל תברא אותה. רגע, יש בעיה איתה? יש בעיה עם הנקבה הזאת? אז אל תברא אותה. אומרת, וזה, הנקבה מיועדת להיות הבשר בסעודתו של לוויתן, לעתיד לבוא. טוב, אז תברא אותה לפני הסעודה. למה צריך לברוא אותה בבריאת העולם? להמית אותה, להמליך אותה, ולחכות עד סעודה של הלוויתן, לתת את הבשר. תברא אותה לפני הסעודה. אומרת הגמרא, שהבשר של הנקבה של הלוויתן הרבה הרבה יותר טובה אחרי כל השנים האלה שהייתה במליכה. אז הבשר הרבה יותר טעים, לכן ברא אותה, המית אותה, המליך אותה, וכל זה בשביל הסעודה של הלוויתן. זה מובא בגמרא. אומר הגאון מבינה, שלמעשה בסיפור הזה, כל הסודות, כל סודות בריאת העולם יש בסיפור הזה, בלוויתן, בזכר ונקבה בלוויתן. מסביר הגאון מבינה שהזכר, הלוויתן הזכר, זה כל הסודות של התורה, תורה עתיקה, דעתי ידע להתגליה. מה זאת אומרת? כל הסודות של התורה שהתגלו בעולם, התבטל כל היצרה של העולם. לכן הוא סירס אותו. מה זה אומר? זה אומר שניצוצות מסודות התורה אפשר לקבל. אי אפשר לקבל את עצם הסודות של התורה, כי הוא בסירוס, הוא לא יכול להוליד, הכוונה, מה זה לא יכול להוליד? הכוונה, לא יכול להמשיך השפעות אלינו. לכן רק ניצוצות מגיעים אליו. לכן לא הרג אותו. אבל למה היה צריך להמית את הנקבה? אם אחרי שהוא סירס אותו, תרחיק אותם, תפריד אותם. אומר הגאון מבינה שהנקבה מרמזת על התענוג של סודות התורה. והתענוג של סודות התורה הם כל כך גדולים, שאם היינו מקבלים ניצוצות מהתענוג הזה, מהתענוג של הנקבה, אז לא היה לנו בחירה. היינו כל היום רק רצים לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. זה היה מבטל את כל הבחירה. לכן המית את הנקבה ומלך אותה לעתיד לבוא. אז אומרים המפרשים, יש כמה מפרשים שאומרים שמה, חידוש מאוד מאוד גדול על פסוק בתורה. ולכאורה, הרבה פעמים ראינו את הפסוק הזה, אבל יש שם דיוק מופלא מאוד. כתוב בפרשת בעלותך, עם ישראל מתלונן על המן. למה? מה התלוננו על המן? רצו לראות את הסטייקים שאוכלים, לא רצו להרגיש טעם של סטייקים. טוב מראה עיניים מהלך נפש. אמרו, אנחנו רוצים לראות את הסטייקים על השולחן, לא רוצים לאכול משהו שאין לו שום צורה, ולא משנה שאנחנו מרגישים את כל הטעמים, המראה. ואז הם התלוננו, ומה הם אומרים, למשה רבנו? זכרנו את הדגה שנאכל במצרים בחינם. שימו לב, דיוק נפלא מאוד המפרשים מדייקים פה. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים. לא מובן פה. זכרנו, זה לשון שזכרנו בעבר. ומה הם אומרים? את הדגה אשר נאכל בעתיד. איך זה מסתדר? מה זה זכרנו את הדגה אשר נאכל בעתיד? למה זה הולך על העתיד? אבל הדגה זה הלוויתן. זה הנקבה של הלוויתן, ובמצרים, בגלל שהם היו באיסורים כל כך גדולים, בגלות כל כך גדולה במצרים, אז היה בחינה של ניצוצות של הדגה, של הלוויתן הזה, כי כשיהודי עובר איסורים, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו להחזיק מעמד, הוא נותן לו לטעום מהדגה הזאת. אז הם אומרים, זכרנו את הדגה אשר נאכל בעתיד. אנחנו יודעים שאנחנו נאכל אותה בעתיד, את הדגה הזאת, וזה הסוד של הלוויתן. אז אומר הגאון מווילנה, דבר נורא מאוד. וכל זה סודות הכוונות של הלולב. זאת אומרת, מה זה פלוגתא דסערי? פלוגתא דסערי, אומר הגאון מווילנה, אנחנו עולים עד הלוויתן. שמרימים את הלולב למעלה, אנחנו עולים עד הלולה, עד הסוד של הלוויתן, ומשיבים את זה, מחזירים את זה ללב, כדי לקבל את ההערה הזאת בלב, כדי שיהיה לנו כוח כל השנה בעצם ללכת עם זה. יש, רבנו סיפר סיפור מאוד ידוע, המשל, מעשה ביין הונגרי. אז רבנו מספר שם ש
היה משרת של סוחר עשיר מאוד, ופעם אחת הם הלכו בדרך ארוכה, והסוחר אמר לו, בוא נשתה יין הונגרי, יש לי איתי, בוא נשתה, והם שתו. הרבן אומר, עברו הרבה שנים, הרבה שנים, הרבה זמן, יום אחד התוועד המשרת עם כמה משרתים ביחד באיזה בית מלון, פונדק כזה, והמשרתים שישבו ביחד אמרו, בוא נשתה יין הונגרי. ואז כולם שמחו והזמינו יין הונגרי, ובא יין הונגרי, הביאו. כולם שתו ושיפחו את היין ההונגרי, מאוד שיפחו אותו. שזה המשרת שתה את זה, המשרת אמר, רבותיי, זה לא יין הונגרי. אמרו לו, התחילו לריב איתו, מה אתה אומר שזה לא יין הונגרי? הוא אומר, לא, זה לא יין, אני אומר לכם, אני הייתי אצל סוחר עשיר ושתיתי יין הונגרי אמיתי, זה לא יין הונגרי אמיתי. ורבו איתו ולא זה, לא הסכימו איתו. באמת, רבנו בדרכו הקדושה, ברמז רמזים מאוד מאוד גדולים בכל דיבור שלו. מה זה היין ההונגרי? היין ההונגרי זה התענוג שהנשמה קיבלה מלפני הבריאה, זה סוד הדגה, זה סוד הלוויתן נקבה, אהבה שבדעת. הנשמה קיבלה את זה שהייתה עם הסוחר, הסוחר זה מרמז על הקדוש ברוך הוא, הסוחר הגדול זה הקדוש ברוך הוא, קיבלה את זה. הרבה שנים עברו, הנשמה באה לעולם הזה. ברגע שהיא באה לעולם הזה, היא שוכחת, אנחנו שוכחים מכל זה. ואז אנחנו מתחילים להסתובב בעולם הזה, מסתובבים בעולם הזה, ובעצם מה כל העולם הזה? כל המציאות של העולם הזה, זה המשרתים אומרים לנו, יש לנו יין הונגרי. מה זה יש לנו יין הונגרי? יש לנו את התענוגים האמיתיים של החיים, זה התענוגים האמיתיים. יהודי חייב לטעום את זה, הוא בא ותואם את זה. בהתחלה האדם לא זוכר את היין הונגרי שהוא שתה לפני שהעולם נברא, לפני שהנשמה באה לעולם. בשלב מסוים מזכירים את זה לאדם, את היין הונגרי שלפני בריאת העולם. ואז האדם מתחיל לצעוק, זה לא יין הונגרי, אתם שיקרתם אותי. או שאתם בעצמכם לא יודעים, עובדים עליכם, אתם לא מבינים, זה לא יין הונגרי. זה כל ההתמודדות של הבעל תשובה. כל ההתמודדות של הבעל תשובה, שברגע שהוא מקבל את היין הונגרי, באותו רגע הוא אומר, רגע, עובדים עליי, מישהו פה עובד עליי. אז זה הנקודה למעשה של ההתקשרות שלנו עם הצדיק, הנקודה של ההתקשרות עם הצדיק, בהתחלה קיבלנו את זה במתנת חינם. זה זכרנו את הדגה שנאכל במצרים חינם. זאת אומרת, קודם כל מקבלים ניצוץ בחינם, זה במתנת חינם. לאחר מכן, רבנו אמר, אני יכול לקחת לכם את הבחירה. זה לא, לצדיק לא בא לקחת לנו את הבחירה. זה גם כתוב בגמרא, רבי שמעון אמר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין, אני יכול לפתור את כל העולם מהניסיון. איך? איך תפתור את כל העולם מן הדין? אז פעם שמעתי, הרב הגיע לראשון לציון, לפני חצי שנה לפני המעצר. אז אמרו לו, יש פה המון המון בחורים צעירים, בעלי תשובה, צריך לחזק אותם. אז הרב אמר, אנחנו לא יכולים לחזק את כולם, אז מה נעשה? אז הוא אמר, בוא נחליף את האוויר בראשון, האוויר יהיה כבר אוויר של תשובה, כולם יחזרו כבר בתשובה ממילא. זה, אז הרב אמר, צריך להחליף את האוויר. מה זה להחליף את האוויר? זה, הצדיק יודע, כאלה פעולות, כאלה ייחודים, שהוא מחליף את האוויר בכל מקום שהוא מגיע. אז פתאום כולם חוזרים בתשובה, הם לא מבינים. אז בהתחלה כל התשובה זה במתנת חינם. נותנים לאדם מתנת חינם, נותנים לו. אחרי שהוא מתחיל להרגיש את הטוב, לוקחים ממנו את זה. למה לוקחים ממנו את זה? למה לוקחים לו את זה? רוצים את המסירות נפש. עכשיו רוצים את המסירות נפש שלנו. אז זה לדעת שהשורש של המסירות נפש שלנו, זה, ההתחלה זה ההתקשרות עם הצדיק. ככל שאנחנו זוכים להתעורר מעצמנו בהתקשרות עם הצדיק, אז אנחנו זוכים יותר ויותר להתעורר בהתקשרות עם הצדיק, הצדיק מאיר בנו את הניצוצות האלה. כי הרבה פעמים, באמת, אם לא היו ממשיכים להאיר לנו, היינו עבודים. למה היינו עבודים? זה, כי הפיתויים של העולם הזה, היום הם כל כך עוצמתיים, זה כל יום בוראים אפליקציה חדשה. למה? כי מחדש בטובו בכל יום תאמן את מעשה בראשית. מה היה במעשה בראשית? בריאת העולם. מה זה בריאת העולם? בריאת העלמה. הקדוש ברוך הוא כל יום מחדש עוד העלמה, עוד אפליקציה, עוד איזה שיגעון, עוד איזה תאווה, עוד איזה בחינה יורדת לעולם, כל פעם איזה בחינה חדשה יורדת לעולם. ובאמת, אם אנחנו נתבונן, אין נס יותר גדול ממה שקורה עכשיו. זה הנס הכי גדול, שהרועים של הסמך מהם יש את הרשות לפתוח את כל החמישים שערים שלו בשפע, אומרים לו, אדרבה, תגביר, הוא בטוח שהוא ינצח, הוא בטוח, הוא אומר, איך לא ינצח, מי יכול לעמוד כנגדי? אבל הוא לא יודע שהצדיק עומד, ואיך שהאדם הולך כבר נופל,
בעוד הרגע שהוא נופל, פתאום הצדיק שולח לו ניצוץ. ברגע אחד, אדם בורח. היום אנחנו רואים את זה, זה פלא פלאות, איך מביאים את האדם לניסיונות הכי גדולים, ואיך האדם בורח מהניסיונות הכי גדולים. איך אפשר להתמודד עם זה? צריך לדעת, כל ההתמודדות זה רק בא מכוח הנקודה שהצדיק שולח לאדם ניצוצות. לכן, ודאי שכל התורה והמצוות שאנחנו לומדים ומקיימים, הכל עוזר. זה אין ספק, זה הכל כלים להמשיך את הבחינה הזאת, אבל היסוד והשורש זה ההתקשרות עם הצדיק, כי הכל בא בעצם מכוח הצדיקים. אני אספר לסיום, לפני בערך חודשיים הייתי אצל הרב, אז היה איתי עוד מישהו, והוא אמר לרב, הרב, כל העולם כל כך מתגעגעים וכוספים, רוצים לראות אותך. אז הרב אמר, אני יודע, אני רוצה לבוא, אבל האיסורים שאני מקבל יותר גדולים מהכל. ולמעשה, הוא מוכן לקבל לעצמו את הכל בשבילנו. לכן אנחנו צריכים, ההתקשרות עם הרב, עם רבנו, עם כל הצדיקים האמיתיים, זה דבר מאוד מאוד גדול, כי זה נותן לנו את הכוח לשרוד במלחמה הזאת. זה, כי באמת, אם אדם יתבונן, כל אחד יתבונן ויראה, או אם הוא מחזיק מעמד באמונה, אם יש לו עדיין כיפה על הראש, זה נס. פאות זה עוד נס, זקן זה עוד נס, זה רק השאלה כמה ניסים עושים לנו בכלל בדבר הזה, אבל הנס בא, כל הכוח של הנס הזה זה בא מהמסירות נפש של הצדיקים עבורנו, ועכשיו ברוך השם אנחנו רואים את זה, אנחנו רואים שכמה שהצדיקים בדור שלנו, שזה דבר, אנחנו קצת יודעים מה הרב עובר, זה צריך לדעת, זה לא הגיוני ולא אנושי בכלל. זה בכלל לא הגיוני וזה לא אנושי. השבוע סיפר לי, זה שעוסק בעניין של הרפואה עם הרב, הוא דיבר עם הפרופסור שמטפל ברב. הפרופסור אמר לו, זה כל שנייה שהוא חי זה נס. זה, הוא אמר לו, רק מהטיפולים, ככה הוא אמר לו, רק מהטיפולים שאנחנו עשינו לו, בגיל שלו שהוא חי. ברוך השם שיש לנו את הניסים האלה, זה בעזרת השם, עד ביאת משיח ועוד מהשנה אחרי ביאת משיח. הקדוש ברוך הוא יקיים לנו את הניסים האלה, אבל זה, הרב הרבה פעמים אמר שבסוכות בכלל וביוצאת של רבנו, בפרט אפשר לקבל בעומק הלב, הנפש שלנו, את ההתקשרות עם הצדיק. כל הימים האלה זה להעמיק את הקשר עם הצדיק. כי גם מה שאדם קיבל, ברוך השם, כמה שקיבלנו, צריך לדעת ועוד לא קיבלנו כלום. ככה תמיד צריך להסתכל על זה. רבנו אומר בחיי מוהר"ן, אני סוד, ואני סוד כזה שאני מגלה אותו, עדיין אני נשאר סוד. מה רבנו אומר? באת אליי לראש השנה והתחזקת, ברוך השם, הכל לטובה. אל תחשוב שקיבלת ממני משהו. ניצוץ. אבל יש לי עוד ים אינסופי לתת לך. עד כמה? עד כמה הצדיק יכול לתת לנו? אז אומר רבנו, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש. בברסלב יש מחלוקת ידועה מה הכוונה של רבנו כמוני ממש. יש, מה, אני יכול להיות כמו רבי נחמן? מה, כל מה שעבר עליי ועובר עליי, אז מה רבנו אומר? אני יכול להיות כמוהו? איך זה יכול להיות? אז לכן פירשו את זה שכמו שרבנו הגיע לשלמות שלו, כל אחד יכול להגיע לשלמות שלו. זה פירוש אחד. אבל יש פירוש אחר. רבנו אמר כמוני ממש. המילה ממש אומרת לא, שהפירוש, אותה מדרגה של רבנו, גם אנחנו יכולים לקבל. ובאמת, אז זה מחלוקת ידועה בברסלב. אני אמרתי בסברה, זה סברה, זה לא, אולי זה, אני טועה, אבל בסברה אמרתי, במה שאדם יאמין, ככה זה יהיה. בוא נאמין שרבנו יכול לעשות אותנו באמת כמו ממש. להפוך את האדם לגמרי, אבל איך הצדיק יכול להפוך אותי? איך יכול להיות שהוא יהפוך אותי? אני יודע איפה הייתי, העולם הזה, הדור הזה, זה לא 50 שערי תומה. או אם נדייק, זה 50 שערי תומה, אבל בשער ה-50 יש 50 אלף קילומטר לטייל. ופחות או יותר טיילנו שם בקילומטרים האלה. אז איך רבנו אומר שאין לו, רבנו מעיד, שאפילו ריח של תאוות העולם הזה כבר לא היה לו. כלום. ביטל את זה לגמרי. בכזה, זה הבטלר העיוור, הבטלר החרש, לא רואה את העולם הזה, לא שומע את העולם הזה. אז למי אתה אומר את זה? לדור שלנו? אולי זה טעות זה, אולי זה טעות בהתפסה, בחיי מוהר"ן, אולי זה לא בדיוק ככה נאמר. איך זה יכול להיות? טוב, תגיד לי שאני אחזור בתשובה שלמה, אני עוד יכול להבין. אבל כמו, אבל צריך לדעת שזה סוד מאוד גדול, והצדיק יכול להפוך אותנו להיות כמוהו ממש. זה לא אמונה בעצמנו, זה אמונה בצדיק. צריך להאמין שלרבנו יש את הכוח הזה להפוך אותנו, ובאמת
וזה נושא שלם בפני עצמו, אבל יש כזה דבר שנקרא סוד העיבור, וברגע שהאדם מקשר את עצמו עם הצדיק, הנשמה של הצדיק מתחילה להתעבר בנו, והיא הופכת אותנו. זה, והכל זה בכמה שאנחנו מתבטלים לצדיק, כמה שאנחנו מאמינים בצדיק. ואחד הנקודות החשובות בזה, שהאדם זוכה, בעזרת השם שכולם יפתח להם בתורה, בקדושה, בעבודת השם, עד 120 שנה ואחר כך לנצח נצחים. אבל תמיד צריך לזכור, כל מה שאני זוכה לעשות, כל מה שאני זוכה להשיג, כל מה שאני זוכה ללמוד, זה הכל בזכות הצדיק. הצדיק מאיר בי את זה. רבנו אומר בספר המידות, על האדם להתגאות בכל ההשגות שלו, שהכל זה כעת ביד הצדיק. הצדיק נותן לנו את כל ההשגות האלה, נותן לנו את כל הבחינות האלה. העבודה שלנו זה תמיד לזכור את זה, שאדם לא ייקח את זה לעצמו. שאדם לא יתחיל לחשוב, תראה, מה זאת אומרת? שלוש אנשים אמרו לי ביום ראשון כבוד הרב, ביום שני 4 אנשים, ביום שלישי 5 אנשים. זה דיני חזקה, זה הלכה, זה כבר לא, אני לא אומר לך עכשיו השקפה, חזקה. הגמרא אומרת, יש מחלוקת עם פעמיים זה הלכה, או 3 פעמים, אנחנו מחמירים, 3 פעמים, 3 אנשים, 3 ימים, זה חזקה בתוך חזקה, ודאי שאני כבוד הרב. אדם אומר, אז יכול להיות שאתה כבוד הרב, אבל תזכור שאתה כבוד הרב רק בגלל שהצדיק יאיר בך את הדבר הזה. זה הכל מתנה. אז כראש אדם זוכה להבין ולהתבונן בנקודה הזאת, שלולא הסייעתא דשמיא שהצדיק מאיר בי, אז בעצם אני יודע איפה הייתי עכשיו. הייתי במקום אחר לגמרי, והוא יכול מחפר אבון, איפה הייתי יכול להיות בכל רגע נתון של ה-120 שנה של העולם הזה. הכל זה רחמים, זה סייעתא דשמיא. תמיד היו אומרים, זקני ברסלב, היו אומרים שרבי נתן קיבל מרבנו יותר מכל התלמידים. למרות שהיו תלמידים גדולים מאוד. למה הוא זכה לקבל יותר מכולם? כי רבי נתן כל שנייה ושנייה, כל חייו, זכר שכל מה שיש לו זה מתנה מהצדיק. שהצדיק מאיר בו. וכראו שאנחנו זוכים את זה יותר, ככה אנחנו גם מקבלים יותר. יש שיחה מאוד ידועה בשאר הגלגולים. רבנו אריה הקדוש אומר לרבנו חיים ויטל, אומר לו בלשון הזאת, הוא דע, אומר לו, דע שכל ההשגות שהשגת וכל מה שאתה עתיד להשיג זה מחמת שאתה דבק בי באהבה. ומחמת שאתה דבק בי באהבה, הנשמה שלי מתעברת בך ומגלה לך את כל הסודות האלה. זאת, הכל זה בא בעצם מכוח הצדיק. בימים האלה של סוכות בכלל ובפרט של היוצאת של רבנו, הרב תמיד אומר שעכשיו צריך לקבל את זה עמוק בנפש, לזכור את הנקודה הזאת. שמעתי פעם מיהודי גדול מאוד שאמר לי, למה הדור הזה ירד כל כך לכאלה ירידות, לכאלה שיגונות, לכאלה תאוות? אז הוא אמר לי, זה האדמו"ר מפוריסוב, אחד מצדיקי הדור. אז הוא אמר לי, אתה יודע למה הדור הזה כל כך ירד? הוא אמר שכשהקדוש ברוך הוא יעלה אותם, הם לא יגנבו את זה לעצמם אפילו רגע אחד. כל הזמן הם יזכרו איפה הם היו, וזה ישמור את אותם לא ליפול לגאווה, אפילו שהקדוש ברוך הוא יביא אותם לקבל פני משיח. כי אפשר לקבל פני משיח בדור שלנו, שזה כתוב בספרים הקדושים שאין מעלה יותר גדולה מבריאת העולם, כולל יציאת מצרים, כולל מתן תורה, מי שיזכה לקבל פני משיח צדקנו. זה יותר גדול מכל המעלות, כל המדרגות וכל הגילויים הרוחניים שהיו מבריאת העולם, זה יותר גדול מהכל. מי זוכה לקבל את זה? רק מי שמוכן לזכור את השפלות שלו. מי שזוכה לזכור את השפלות שלו, וגם אם הוא זוכה, ברוך השם, להתחזק וללמוד תורה ולהתקדש, אנחנו רוצים את זה, כולנו רוצים את זה, כי זה הנשמה היהודית, רוצה את הדברים האלה. אבל כל הזמן לזכור את הנקודה הזאת. נגיד לסיום, רק לסיום, נגיד, יש מעשה בגמרא, שיחה בגמרא, שבסנהדרין, כששאלו את רבא ואת אולה, מגדולי המוראים, אמרו להם, מה אתם רוצים לקבל פני משיח? אמרו, יאיתי ולא אחמינה. יבוא משיח ואני לא רוצה להיות בדור הזה. שאלו אותם למה? הגמרא מספרת, שאלו אותה, את אולה ורבא, למה אתם לא רוצים? אמרו, הגמרא אומרת בשם רבא ואולה, הם פחדו מהניסיונות העצומים והנוראים שיהיו לפני הגאולה, הם פחדו. אז הרב אומר, הרב הרבה פעמים אומר, שהם פחדו כי הם לא ידעו שיהיה את רבנו בעולם. אם הם היו יודעים שיהיה את רבנו בעולם, הם לא היו מפחדים. אבל
פעם הרב אמר שאפילו שיש שתי מהלכים בזה. להסביר, הרב הסביר שתי מהלכים. מהלך אחד שהם לא ידעו שיהיה רבנו בעולם. אחר כך הרב אמר, לא יכול להיות שרבא ואולה לא ידעו שיהיה את רבנו בעולם. הם ידעו שיהיה את רבנו בעולם, אבל הם פחדו שהם יחלקו עליו. בגודל הניסיונות. אז אנחנו מוסיפים על דברי הרב, שגם הם פחדו שהם יחלקו על הרב. שהם יהיו בחולקים. לכן הם אמרו. אבל הגמרא אומרת שהיה אמורה, רב יוסף אמר, רב יוסף אמר, אני מוכן לשבת מתחת לגילולים של החמור של המשיח, ובלבד שאני אקבל פני משיח. אז כולם שואלים, מה זה הביטוי הזה שהוא אמר? מה אתה מוכן לשבת מתחת לגילולים של החמור של המשיח? החמור של המשיח זה מבטא למעשה את כל העבודה, כל התאוות והשיגונות של הדור הזה, זה החמור של המשיח שהוא ירחב עליו. מה רב יוסף אומר? רב יוסף אומר, אני מוכן לרדת את הירידות הכי גדולות שיש בבריאה, בדור האחרון, לתאוות הכי גדולות, ובלבד שאני אקבל פני משיח צדקנו. אתה מוכן לקבל לעצמך כאלה ירידות גדולות? אז ראיתי אחד המפרשים כותב, אומר כן, למה? אומר, ברגע שאני רואה את הפנים של המשיח, באותו רגע אני כבר יעלה למקום הכי גבוה. כל הסדונות שלי התהפכו להיות זכויות, לכן אני מקבל את זה. רב יוסף, רואים מהמעשה של רב יוסף, רב יוסף זה השיא השפלות והענבה. שיא השפלות והענבה, כתוב בגמרא, אמר רב יוסף, אל תשנה בטלה ענבה מהעולם, אנא קיימה. אני עדיין בעולם. אז מי שיש לו את הענבה והשפלות, אפילו שיוריד אותו, לאן שיוריד אותו, יוכל לקבל פני משיח צדקנו. יהיה רצון שנזכה לזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.